ידענו, הודיעו, זה עבר, השמועה עברה מפה לאוזן, שבבוקר תהיה אקציה, ישנו עם הבגדים. ואז אחרי שעה, שעתיים, הגיעו גרמנים ושוטרים, יהודים, ואמרו לכולם, כולם מתקדמים לגטו המרכזי, למגרש של היודנראט. ואז התחילה הליכה, ואני עוד בדרך, ואני אומר למיקי, תראה כמה גברים פה, למה לא לוקחים אטמסוס? למה לא לוקחים מקלות? למה לא לוקחים גרזינים? למה לא עושים כלום? איש לא ענה לי, איש לא ממילה, כי יכול להיות שאם הייתי מבוגר זה היה אותו דבר, אבל הייתי ילד רומנטי. ואז נכנסתי לאפתיה, אפתיה מוחלטת. מה שאמא אמרה לי עשיתי, אמרה לי לשבת, ישבתי. אמרה לי לקום, קמתי. לאכול, קמתי. ואז באו מה שסיפרתי לך כבר שני החברים שלי ואומרים, שמיליק, מה עושים? והם באנרגיה. אני מסתכל עליה, לא יודע מה הם רוצים ממני. זה הדבר הכי נוראי שנשאר לי בחיים. איך שהרזבתי את החברים שלי ואת עצמי. את הגטו הקיצוני שם בקנידבה, ואת כל היהודים יצאו מהבתים וריכזו אותנו בכיכר הזאת שראיתי לך. עכשיו, ישבנו, חיכינו, אני לא יודע למה חיכינו, ומיקי וסקירץ', הבן דוד של אמא, הם גילו את המרתף, כנראה משמוע ידעו משהו, והיהודים שהסתתרו פה, המשפחות, שלוש או ארבע משפחות, הם לא היו מוכנים לגלות לנו, הם לא רצו שותפים. והם חיפשו עד שמצאו, אני זוכר שירדנו במדרגות, אמא ואני וברלה ונחה, ומיקי וסקיר שהתחילו לחפור ולהרים, כי הכל היה מכוסה עם עצי הסקה, כדי שלא יגלו. ואנחנו נכנסנו בפנים, כמו שאומרים, בכוח. הם הצליחו למצוא את הפתח למטה, פתחו את זה, הם התנגדו, המשפחות שהיו שם, ומיקי אמר להיכנס, לא שואלים. ונכנסנו כאן, וכאן היינו שלושה שבועות. קודם כל שמענו, מכיוון שאתה שם לב, זה ליד הכביש, ליד הכיכר, אז שמענו כל יום מגיעות מכוניות, ונוסעות, כל זה אתה שומע, ואני ככה מדמיין לי, אולי בוזיק שמה, אולי חיים מוסיק שמה, והדודות, וכל יום, אם גם השוטרים האוקראינים והגרמנים ירדו, אז כשהם ירדו, הם הדליקו או גפרור או פנס, ואז אתה יודע, האור, הבליח בין הסדקים, וזה עבר עלינו, כאילו שמלאך המוות נוגע בך. ואנחנו ישבנו עם פה פעור, שלא ישמעו את הנשימה. ואתה יודע, הנה, תשמע בקול הזה, בוא לא נדבר. ודיברו ביניהם, זה היה כאילו רם. הם דיברו ביניהם, המילה הכי טובה הייתה נמה. אין. תאר לך שלושה שבועות להיות במקום כזה. בכל אופן, באחד הימים, אחרי שכבר הפסיקו להיכנס לחפש, מיקי וברלה וסקירט שמעו שאנשים מדברים יידיש. אז הם יצאו, אלה היו העובדים
מהמחנה עבודה שבאו לאסוף את הבגדים ואת הרהיטים בשביל הגרמנים. ואז הם אמרו, הגרמנים הודיעו שלא הורגים יותר יהודים. אנגליה ואמריקה התערבו, אתם יכולים לצאת, יש גטו שני, קטן, בדרך לגנידבה, שם היהודים יוכלו לחיות. לא הורגים יותר. החלטנו לצאת, ותאר לך, אנחנו נכנסנו, הגטו היה מלא, מלא אנשים, מכיוון שהם ריכזו את כולם בכיכר. יצאנו, אתה לא רואה איש, אין כלום. ואתה יודע שכולם כבר לא חיים. אתה אומר, הנה, רק עברו שבועיים, שלושה, וכבר כל האוילם הזה כבר לא חי. ואתה רואה חלונות פרוצים, פתוחים, וברוח, עד היום הזה אני לא מסוגל להקשיב לחלון שמתנדד ברוח. דלתות, נוצות, סמיכות, בגדים, הכל זרוק. וזכת זה כמו היום, שברלה מסתכל, וזה לא הפעם השנה שהוא אמר לי את זה, בזדמנות אחרת גם כן אומר, שמיליקי, אם תישאר בחיים, תזכור את התמונה הזאת. ביום השני של ראש השנה מ-42. זה עוד היה חג כביכול. הלכנו לאורך הגטו הצר הבודד, בדרך כל פעם יצאו בבהלה אנשים מבתים אחרים והצטרפו לאותה קולומנה ברחוב. זה היה מוקדם בבוקר, ואיש יהודי שהכרתנו אותו אומר, תראו מה זה, לפני המוות, ומתחשק לי לעשן, ואין לי סיגריה. זהו מה שהוא דיבר. ואז עונה לו בחורה שלא הספיקה להתלבש והייתה בכותונת לילה, ואומרת, אני הולכת למות, אבל קר לי. וממש רדת מקור. ומה שמאחוריי עמדה אמא ובת, והיא בוכה. והיא אומרת, אמא, עוד לא חייתי, אני רוצה לחיות. ואמא אומרת לה, נעבור את זה. אבא עבר את זה, כי אבא שלה כבר תפסו והרגו אותו. כמה אנחנו נבוא. והאיש הזה גם כן עושים. מה שיהיה, יהיה. זה הגורל שלנו. אמא אמרה לי כל הזמן, אני הייתי עם אמא, יוזקתי ביד, כי ללכת למות לבד זה די מפחיד. ואמא כל פעם מוציאה את זה ואומרת, תהיה חופשי, תהיה חופשי. שאני לא אדבק אליה, שאני אוכל לברוח. אבל ממש לא נתנה לי להחזיק אותה. אנחנו היינו בטוחים שמובילים אותנו ישר לבורות, אבל הם הובילו אותנו להנה כדי בינתיים שיוכלו לחפור בור בלי שאנחנו נדע. עברנו את כל הרחוב שם, נשים עמדו והסתכלו, עברנו את הכנסייה, בהתחלה לא ידענו לה לוקחים אותנו, והכניסו אותנו בפנים. ונכנסנו לאולם, האולם היה גדול, והתחילה התרוצצות, התחילו לטפס על החלונות, הבנות והשוטרים צחקו, להגו ולא נתנו. והנה ראיתי שפה בצד הזה יש מדרגות, ואנשים עולים במדרגות ורצים. עליתי
וראיתי שאנשים זוחלים לתוך הייתי אומר, מנהרה מתחת לפודלגה, מתחת לרצפה. ראיתי דבר כזה, מיד רצתי בחזרה, מרחוק, רצתי בחזרה, הגעתי למדרגות, בכניסה כבר עמד שוטר, והתחיל לצוק ולהרביץ, לא לעינה ולא לעינה. רצתי, נכנסתי למנהרה, ונשארתי שם שלושה או ארבעה ימים. את אמא ישרתי פה, והיא לא זזה מהמדרגות. וכל הזמן כששכבתי למעלה, היה נדמה לי שהיא מחפשת אותי, שהיא בוכה. כל צעקה ששמעתי, אמרתי, זאת אמא. ואמרתי לעצמי, אני מוכרח לצאת, אבל אני כבר לא יכולתי לצאת, מכיוון שאני שכבתי פה, ומשם כבר היו אנשים. כשהתחילו להוציא את האנשים לגורקה פולונקה, הם ראו שיש אנשים מסתתרים מתחת לרצפה, ואני החלטתי שאני לא יוצא. והם דיברו לאנשים, לוקחים אתכם לקיברצה, ואתם תעבדו שם במנצרה, ויש שם עוד יהודים, והם פחד. ואנשים, לא יודע אם השתכנו, יצאו, ולאט לאט יצאו יותר ויותר. החלטתי, אני לא יוצא. הסיוט הגדול שהיה לי זה ששמעתי שהם מתחילים להרוס קטעים מהרצפה בשביל לגלות אותי. ואני ככה שוכב ואני אומר ביידיש גוטניו, מח מיר אפופלקציה, תעשה לי שבץ, שאני אמות, שאני לא אהיה. כי הפחד שהנה הם פותחים את הרצפה ואני רואה את הפרצופים, זה היה הסיוט. אחרי איזה שעה אני שומע שהם מכניסים ילד פולני עם אור, לא ראיתי איזה אור, ושוב האור הולך ככה, ואז ידעתי שהוא ינסה לראות עם הקירון חזק או לא, שמתי את הידיים ככה, והוא באמת הגיע עד הסוף, ועם הרגל הוא דחף, דחף, ובסוף הוא אמר, נימה. ועד היום אני לא יודע אם הוא ראה אותי או לא ראה אותי. אני דווקא נותן לו את השאנס לחשוב שהוא לא גילה אותי, שהוא יתעלם. וכששמעתי אחרי שלושה, ארבע ימים, כששמעתי הכל שקט, פירקתי את הקירון שעשיתי מאחורי הראש, זחלתי במדרגות למטה, על הברכיים, פתחתי חלון אחרי שלא שמעתי אף אחד, אף שוטר, וקפצתי למטה. שהוציאו להורג את כל יהודי לוצק. עכשיו תסתכל על העצים. זה... זה המקום שראו לאחרונה, פה הם צעקו שמע ישראל, ופה צעקו גם אין אלוהים. מכיוון שלא היה פה אלוהים. זה הנוף האחרון, וזה המקום שהצעקות והבכי של הילדים, ש...
שצעקו להורים שלהם, אנחנו רוצים לחיות, זה היה כאן. זה דבר היום ונורא, כשאני חושב, אני רואה בעיניים שלי את אמא שלי, שהוא צועקת אולי, אני מדמיין, אני צועק את שמה ישראל, ואני רואה את הילדים, את חיים מוסיק וצ'יינדלה ואת הדוד הסלט. שהם מתפשטים, נעמדים על הבור ויורים, וזה מה שהיה, ובפעמים ביום שישי כשחזרתי הביתה, לא יכולתי לישון בלילה, כי ראיתי כל פעם את המראה, למרות שלא ראיתי את המראה במציאות. והם קבורים כולם פה, אמא שלי פה, וברלה ומיקי. מכל השכנים וכל הקרומים והדודות והחברים של מי בבית ספר. איזה עולם, איזה עולם קשה להאמין. ותראה את הניגוד הזה של הירוק ושל הפרחים.